3. ברוכות וברוכים הבאים, גבירותיי ורבותיי, הנה מה טוב ומה נעים להיפגש כבכל יום שישי בפינתנו הקבועה, פרשת השבוע עם חברים. והפעם אנחנו בפרשת תרומה. פרשת תרומה הנה המחשה כי אין מוקדם ומאוחר בתורה. מבחינת הרצף הסיפורי, הפרשה הזו אמורה לקחת חלק אחרי שהותו של משה על הר סיני, קבלת לוחות הברית וחטא העגל, הפרשה שאותה נקרא בעוד שבועיים. פרשת תרומה עוסקת בבניין המשכן, אשר הוא חלק מתהליך סליחת הקדוש ברוך הוא על הסקידה ובניית עגל הזהב וחזרתו של העם בתשובה. המשכן הוא קיומה של הנשמה, אשר מקשרת בין האדם לאלוהיו. על ניצוח מלאכת המשכן נבחרו שני חכמי לב, שהם אנשים שיודעים למזג בין השכל לבין הרגש, ולבטא רעיונות נשגבים ולהורידם לחיי המעשה. בצלאל בן אורי, משבט יהודה שהוא השבט המיוחס, ואליהב בן אחי סמך משבט דן, שהוא השבט הקטן ביותר. מכאן אתה למד שבמלאכה מהותית לייחוס המשפחתי אין כל חשיבות, אין שום משמעות, אלא לעשייה עצמה, בלבד. מצוות בניית המשכן היא עבודה מפורטת אשר באין בניסים, אין בסיפורים דרמטיים, התמדה, ציות והקפדה על פרטי הפרטים. הם אשר יוצרים מדרגה גבוהה של עבודת השם, אשר שכרה הוא ושכנתי בתוכם. כלומר, האדם זוכה להחדיר את הקדושה לתוכו. ולגבי השאלה שאנחנו תמיד שואלים, היכן נמצא אלוהים? התשובה היא, האלוהים נמצא בהווייתך עד למקום שבו אתה נותן לו להגיע אליך. ועליך להחדיר את האלוהים בכל פרטי מעשיך, בקודש, בחול, בשבתך בבית, בשוכבך, בקומך, בלכתך, בדרך, בבחינת, בכל דרכיך דאהו. המשכן הוא צלע שלישית ליציאת מצרים ומעמד הר סיני. יציאת מצרים הפכה אותנו לעם. מעמד הר סיני הקנה לנו את מהותנו, והמשכן שימש כמרכז השראה רוחני. התורה מקדישה לבניין המשכן מספר גדול יותר של פסוקים מאשר סיפור הבריאה כולו. מכאן אנחנו למדים את חשיבותו הרבה של מעשה זה. שהרי האדם אינו מעורב בבניית העולם, אלא מקבלו כעובדה קיימת. ואילו בניית המרחב לאמונה אינו מעשה יומיומי, הדורש הכנה יומיומית מדוקדקת ומפורטת. ציווי זה אינו מתייחס רק למשכן שהוקם במדבר וליווה את ישראל. שכן המשכן הוקם ופורק בכל פעם מחדש, בעת הנדידה ממקום למקום. המשכן הינו מבנה אראי, הנה עם ישראל בכל מסעותיהם. מכאן אנחנו יודעים שהשכינה אינה תלויה מקום, ובימינו אנו בכל מקום בו מצאו יהודי חייב להיות בית כנסת אשר משמש כבית אלוהים, ומאפשר ליהודי לקשור את מהותו עם הקדוש ברוך הוא. לאחר יציאת מצרים, גם בארץ, בארץ ישראל, נחשב היה המשכן לדירת ארעי. על אף שעמד על מכונו שנים רבות, למשל בגלגל 14 שנה, בשילו שבנחלת אפרים עוד 369 שנה, ובנוב עיר הכהנים המקראית בחבל בנימין 13 שנים, בגבעון הסמוכה לירושלים כ-50 שנה. אחריו נבנה בית האלוהים הקבוע, שהוא בית המקדש. לכאורה, פרשת תרומה היא טכנית בלבד, ואף אינה רלוונטית, שכן היא עוסקת בפרטי פרטים של בניין המשכן. אך לא כך הוא.
דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה איש אשר ידבנו ליבו, זהב, כסף ונחושת. נאמר, ויקחו לי תרומה ולא ויתנו לי תרומה. מלמד שעל ידי הנתינה האמיתית, אתה הוא בעצם זה שמקבל. הנותן נחשב כמקבל. ויקחו לי תרומה, אומר המדרש, שימנו גבאים שיקחו תרומה מכל איש ואיש, וכדוגמה אישית, קודם שיתבעו מעצמם, ואחר כך ייקחו את החלק מן האחרים. המשכן מבוסס על זה שהוא נבנה על ידי כלל עם ישראל, ואין תרומה אחת חביבה יותר מן התרומה האחרת. הנתינה המאוחדת היא זו שיוצרת את הקדושה. וזאת התרומה אשר תיקחו, זהב וכסף ונחושת. ישנם שלושה סוגי נתינה. ישנם כאלה שתרומתם היא זהב, ראשי תיבות, זה הנותן, בריא. לומר, אדם זה נותן מעצמו, מתוך מצב איתן ובחירה חופשית. נתינת הכסף, ראשי תיבות, כשרואה סכנה פותח. לאמור, נתינתו הינה כאין נדר, על מנת לצאת ממצב מסוכן. נתינת הנחושת הינה ראשי תיבות של נתינת חולה שאומר תנו. כלומר, אדם זה נותן על מנת להיחלץ מצרתו. העם מתבקש לתרום, ובכך הוא נרתם מרצונו החופשי. ההתלהבות עצומה, אנשים תרמו את מיטב כספם וזהבם, בדומה לאותה התלהבות אשר נצטה בעם, כאשר התפרקו מכל נזמי הזהב ונתנו לארון על מנת שיקים עבורם את עגל הזהב. על זה אמר רבי אחא בר אבא, אין אתה יכול לעמוד על אופיה של אומה זו. נתבעין לעגל ונותנים, נתבעין למשכן ונותנים. ליבו של המשכן הינו הארון אשר בו מונחת התורה. מידותיו של הארון שונות משאר כלי המשכן שמידותיהן שלמות. אורכו ורוחבו של הארון הוא 2.5 מטר. ללמדנו שאנחנו צריכים לגשת אל התורה בענווה. כל המתעסק בתורה עליו להרגיש שהוא לעולם במחצית הדרך. וכי אין לו ולא יכולה להיות לו שלמות מצד תפיסתו, לית תפיסה כלל. על האדם ישראל להעלות את חייו לדרגת מקדש בזעיר אנפין, בו משכין הקדוש ברוך הוא את שכינתו. וכמו שהארון מצופה בזהב מבפנים ומבחוץ, כך האדם צריך להיות טהור מבפנים ומבחוץ, ויהיה כמזבח, ראשי תיבות מזבח, מכילה, זכות, ברכה, חיים. בספרו של ישעיהו לייבוביץ', היהודי הדגול, מצוטט מדרש התימני הגדול, אשר מציג הקבלה בין בניית המשכן לבניין העולם. ביום הראשון יבראו שמיים וארץ, וכנגדם במשכן יריעות כמכסה ותקרה. ביום השני נברא הרקיע המבדיל בין מים למים, ובמשכן פרוכת להבדיל בין הקודש לקודש הקודשים. ביום השלישי נקבו המים, וכנגדו במשכן עשו כיור לרחצה. ביום השלישי בו נבראו דשאים עושים פרי, תמיד במשכן עשו שולחן ועליהם לחם התמיד. ברביעי נבראו המאורות, וכנגדם במשכן בנו את מנורת המשכן. בחמישי נבראו העופות, וכנגדם במשכן כרובים פורסי כנפיים. בשישי נברא האדם והוכנס לגן העדן, לעובדו ולשומרו. ובמשכן נקראו אהרון ובניו לבוא אל המשכן ולשמש בקודש. ובשביעי ויחולו השמיים והארץ, ובמשכן ותחל עבודת המשכן. אכן, כפתור ופרח. אי
אם בהר חצבת אבן להקים בניין חדש, בהר חצבת אבן להקים בניין חדש, לא לשווא אחי חצבת לבניין חדש, כי מן האבנים האלה ייבנה מקדש, ייבנה, ייבנה, ייבנה המקדש, ייבנה, ייבנה, ייבנה המקדש. אם בהר נתת ארז, ארז במקום דרדר, בהר נתת ארז, ארז במקום דרדר, לא לשווא אחי נתת במקום דרדר, כי מן הארזים האלה ייבנה מקדש, ייבנה, ייבנה, ייבנה המקדש, ייבנה, ייבנה, ייבנה המקדש, ייבנה, ייבנה, ייבנה המקדש, ייבנה, ייבנה, ייבנה המקדש. שרת לי שיר עדיין שירה לי מזמור חדש, שהוא עתיק מיין ומתוק מהתוק מדבש, שיר שהוא עתיק מיין ומתוק מדבש, שיר שהוא כבן אלפיים ובכל יום חדש. ייבנה, ייבנה, ייבנה המקדש, ייבנה, ייבנה, ייבנה המקדש, ייבנה, ייבנה, ייבנה המקדש, ייבנה, ייבנה, ייבנה המקדש. הנה תמה ונשלמה פרשתנו, פרשת תרומה, ואחותה תגיח לעברנו בשבוע הבא, פרשת תצווה. אנחנו מודים, אני מודה לך ארנון פרידמן היקר. בשמחה. אני מודה לך רחל בגלר מפיקתנו היקרה, ואני מודה לכם על ההזדמנות להיפגש וליהנות מהפינה הקבועה שלנו. אנחנו ניפגש בשבוע הבא, ועד אז שיהיה לנו שבוע חמים, בריא, נעים, טעים, שבת שלום.